אמרנו בפעם שעברה שכל המטרה של סיפור יציאת מצרים שמספרים לבנך ובן בנך את אשר התעלתם, כל הנושא הזה, כל העניין הזה של הסיפור לספר ביציאת מצרים זה בשביל וידעתם כי אני השם, לחזק את האמונה בעם ישראל ולדעת שכל מה שקורה בעולם הזה זה הכל יש בהשגחה פרטית, שהקדוש ברוך הוא מוליך את העולם, הוא מדריך את העולם, ואין אדם נוקף אצבעו מלמטה אלא אם כן יגזר עליו מלמעלה. ואנחנו, העבודה שלנו זה לעבוד על עצמנו כדי שנחוש את הקדוש ברוך הוא, נרגיש אותו בכל צעד ושעד. והגדולי עולם, צדיקים, קדושים, היו עושים את הדבר הזה, מתרגלים את האמונה, עושים תרגילים לעצמם באמונה כדי להתחזק כמה שיותר באמונה לקדוש ברוך הוא, בקדוש ברוך הוא. סופר על הסבא מנוברדוק, אחד הצדיקים הגדולים, תראו כמה הם הרגישו את הקדוש ברוך הוא איתם בכל צעד ושעל. הוא סיפר את זה, הסבא מנוברדוק סיפר את זה לתלמידים שלו, אבל הוא לא אמר שזה היה איתו. הוא אומר שפעם היה איזה יהודי יושב בתחנת הרכבת, מחכה לרכבת. הוא יושב עם הדברים שלו לידו, הסל שלו, השק שלו, כל הדברים שיש לו, ומחכה לרכבת. והנה הרכבת מגיעה, צריך לקום ולרוץ לרכבת שלא תברח. ויש לרכבת שלוש ספירות, היא צופרת שלוש פעמים. ספירה ראשונה הייתה, הוא לא זז. עובר לידו איזה יהודי, אומר לו, רבי יהודי, מה אתה חושב? הרכבת עומדת לברוח, תקום. אומר לו, אין כסף בשביל כרטיס. אין לו כסף לקנות כרטיס. אמר לו, אם אין לך כסף, מה אתה יושב פה? לך הביתה. מי בא לשבת פה? מי שיש לו כרטיס, רוצה לעלות, אתה אין לך, בשביל מה אתה יושב פה? אבל אני מחכה שהקדוש ברוך הוא יביא לי, ישלח לי. תראו איזה אמונה, איזה אמונה פשוטה, שהבנה שכל דבר ודבר שאדם עושה, הוא יודע שיש לו אבא בשמיים שמדריך אותו. אומר לו אותו יהודי, תגיד לי, אתה נורמלי? הוא לא יודע שהוא הסבא מנובר, אתה, מה, הקדוש ברוך הוא יוריד לך משמיים כסף? טוב, תשב פה. תשב פה. והוא הלך, אותו יהודי המשיך לרכבת. אמר, אני חייב לראות מה קורה עם הזקן הזה שיושב על הכיסא ומחכה. הוא מסתכל מהחלון, והצפירה השנייה הייתה, פתאום הוא רואה יהודי רץ לרכבת. רץ. ועובר ליד הזקן הזה שיושב. ואומר לו, רבי יהודי, קום מהר לרכבת, הרכבת בורחת. מה, אין לך כסף? בוא אני אתן לך כסף, בוא. ראית מה זה? הוא קם, לקח את הדברים שלו ועלה לרכבת. הוא שילם עליו את הכרטיס. תראו מה זה ביטחון פשוט בקדוש ברוך הוא. אמונה אמיתית, פשוטה, בלי חוכמות, בלי משחקים. ואדם כזה שיש לו אמונה כזו, אין לו שום בעיות בחיים. אין לו שום בעיות בחיים. ואלה שמנסים חס ושלום לפגוע באמונה של היהודי, להוריד להם את הביטחון ואת האמונה, הם לא ינוקו. הם עתידים לקבל דין, עונש מאוד גדול. כמו שהפרשה אומרת על הפסוק, החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. כלומר חודש ניסן הוא החודש הראשון. הוא מתחילים לספור את החודשים בחודש ניסן. ואומר המדרש ככה, ראשון הוא לכם, הקדוש ברוך הוא כביכול נקרא ראשון. הוא בעצמו הקדוש ברוך הוא נקרא ראשון. למה שכתוב אני ראשון ואני האחרון, אז הוא נקרא ראשון. ציון, מה זה ציון? ירושלים, היא גם נקראת ראשון. מאיפה אנחנו יודעים? שכתוב
כיסא כבוד מרום מראשון, מקום מקדשנו. זאת אומרת גם ציון, ירושלים, היא גם נקראת ראשון. מי עוד נקרא ראשון? עשיו. עשיו גם נקרא ראשון, שכתוב ויצא הראשון אדמוני. ויצא הראשון אדמוני. זאת אומרת הוא גם עשיו הרשע נקרא ראשון. וגם המשיח שעתיד להתגלות בעזרת השם הוא גם נקרא ראשון, שנאמר ראשון לציון הנה הינם. עכשיו מה זה אומר? למה אני אומר את כל הראשונים האלה שכל אחד קורא ראשון? אז אומר המדרש ככה, יבוא הקדוש ברוך הוא לעתיד לבוא שהוא נקרא ראשון, כן? ויבנה לנו את בית המקדש שנקרא ראשון, ויפרע מעשיו הרשע שנקרא ראשון, זאת אומרת יעניש את עשיו שנקרא ראשון, ואז יבוא המשיח בחודש הראשון שהוא גם נקרא ראשון, שנאמר החודש הזה לכם ראש חודש. עכשיו כדי להבין את הקשר, את כל הקשר בין הדברים האלה, אנחנו נביא משל שמביא הגאון מווילנה. הוא אומר ככה, משל למה הדבר דומה? היו שתי עניים הולכים מעיר לעיר אוספים כסף ביניהם. אחד מהם היה חזק מאוד, בעל כוח, בריא. השני היה מסכן חלוש כזה, חולה במחלות לא עלינו, חולני, וממש לא חסר לו מחלה מכף רגל ועד ראש סובל. השם מרחם. והוא הולך ביחד עם החזק. והבריא הזה היה רשע, היה לו מידות רעות, מידות מושחתות. כל מקום שהיו מגיעים היה צוחק על המסכן הזה, על החולה הזה, מבזה אותו. והוא מתפאר שהוא חזק והוא זה, ואתה מה אתה? כלום, אתה לך כוח לכלום, אתה זה מסכן, רק הוא אומר לו כוח, היום מבזה אותו, פוגע בו כל הזמן. מסכן הוא חלש, מה יעשה? יש לו מילה לדבר ומילה ייתן לו מכה יהרוג אותו. לכן מה הוא עשה? התפלל לקדוש ברוך הוא, אמר ריבונו של העולם, אתה שם זכור את החרפה שעושה לי הנבל הזה, ואני מבקש ממך הקדוש ברוך הוא כשיגיע יום ואני אראה במפלתו. עד כדי כך מרוב הצער והכאב היה מתפלל לקדוש ברוך הוא. והנה הקדוש ברוך הוא שמע את התפילה שלו, של אותו אדם. ואיך שמע את התפילה? לא הביא לו שום מעלה. הם המשיכו ללכת, שתיהם. הגיעו לעיר המלוכה, איפה שהמלך יושב. ושמה, בעיר של המלך, קרה מקרה. שר הביטחון של המלך, היו לוקח שר הביטחון, האדם הכי גדול, הכי חזק, הכי גיבור, היה לוקח לשר הביטחון המלך. שר הביטחון שהיה גיבור כמוהו, לא היה גיבור כמוהו, מת. מת. וגם לא רק זה, גם הרופא של המלך, שהוא היה הרופא הכי טוב, ביחד גם מת איתו. המלך אהב את שתיהם מאוד. הוא התחיל לפחד קודם כל גם כן על עצמו שהגיבור שלו מת, כולם ישמעו שהגיבור שלו מת ויבואו אליו למלחמה, פחד. ואמר חס ושלום יהיה איזה מחלה, משהו למלך או משהו, מי ירפא אותו? צריך את הרופא הכי טוב, אין לו. אז מסכן המלך תתחיל להתעצב בליבו, כאב לו הלב, מה יעשה עכשיו? חייבים למצוא מהר תחליף, גיבור אחר ורופא אחר. טוב, חיפשו וחיפשו וחיפשו, והנה מצאו אדם חזק מאוד, כן? אדם חזק מאוד, הביאו אותו למלך, וגם כן מצאו רופא שנצא לו שם מאוד גדול, אמרו גם הביאו אותו למלך, אבל המלך קיבל אותם, אבל אמר צריך לבדוק. בשמועות אי אפשר לסמוך על שמועות. אתה אומרים שהוא גיבור או חזק, אני צריך לראות את הגבורה שלו. אתם אומרים שהרופא הזה הוא רופא מומחה, צריך לראות מעשים, את הרפואה שלו, איך הוא יודע לרפות.
אמרו בסדר, טוב, מה עושים? אמר להם המלך, איך הוא תשיגו מישהו חולה במחלות שאין לו סיכוי? ותשיגו גיבור שיש לו כוח עצום. הלכו השליחים של המלך, מחפשים, הגיעו לפתח העיר, פתאום רואים את שתי האנשים האלה. אחד נראה כמו איזה גורילה כזה גדולה, חזק, גיבור, גדול, רואים שהוא זה, איך אתה אומר, אני גיבור, אני יכול, אז נפץ איזה מכה, נתן איזה קיר מכה, הוא פיל אותו במכה אחת, אומרים לו, בוא הנה, אתה, בוא איתנו למלך, בוא איתנו למלך. אולי אתה תיבחר בתור הגיבור של המלך. ואומר, מי זה איתך? זה מסכן, או לא, עזב, אין לו כולו מחלות, כולו, אומר, בואו גם אותו אני צריך, בואו גם אתה. לקחו גם אותו, שתיהם הלכו למלך. הגיעו ליד המלך, המלך אומר לרופא שהוא הביאו לו, אתה אמרת שאתה רופא מיוחד, רופא מומחה, אתה יודע לרפות כל מחלות, תבדוק את הבן אדם הזה, תראה הוא נראה גוסס כמעט. הוא בודק אותו, אומר לו, אדוני המלך יש לו מחלות, השם מרחם לו עלינו ולא על כל עמו ישראל, יש לו מחלות בלי סוף, אבל אני מרפא אותו. נתן לו תרופות, תוך יומיים שלושה הבן אדם חזר בריא אולם, נס, בריא אולם. אמר לו המלך, אתה מתאים להיות הרופא שלי. קיבל אותו לעבודה. אחר כך אומר לגיבור, אמרים יש לך גיבור ואתה באמת גיבור, נכון? אתה אומר, כן, אני אביא לך מישהו עכשיו שתתאבק איתו, תלחם איתו. אומר לו, אדוני המלך, תביא את מי שאתה רוצה. הם ילכו, הביאו את הגיבור ההוא שנתן מכה לקיר, הפיל אותו בכלום, כמו כלום, הביאו אותו למלך. אמר לו המלך לגיבור שהביאו לו בשביל לראות אותו, נו, תעשו מלחמה איתכם. אומר לו, אין שום בעיה, הוא לקח מכה, נתן לו מכה, הרג אותו במקום. הרופא של המלך לקח, הרג אותו במקום. רואים שהעני הזה עכשיו קיבל את מבוקשו, מה שהוא התפלל לקדוש ברוך הוא, קדוש ברוך הוא שמע לו. אומר אותו הדבר היום בדורנו ובדורות האחרונים שמנסים להמעיט באמונה של עם ישראל, בביטחון של עם ישראל בקדוש ברוך הוא. אומר המדרש שיבוא הים, איך אומרים הגויים, אמר נבל בליבו אין אלוקים. הם אומרים אין אלוקים, עד כדי כך מורידים את האמונה ואת הביטחון בקדוש ברוך הוא. אבל העתיד לבוא הקדוש ברוך הוא יקיים את הפסוק ונגלה כבוד השם, וכולם ידעו את שמו של הקדוש ברוך הוא. ואיך ידעו את שמו של הקדוש ברוך הוא? על ידי זה שהוא ישפיל את כל הגויים, ישפיל את אלה שרוצים להוריד את האמונה ואת הביטחון בקדוש ברוך הוא ויגביה את ישראל. זה הכוונה, יבוא הקדוש ברוך הוא שהוא נקרא ראשון, שכתוב הנה ימים באים, שיבוא הקדוש ברוך הוא שיתגלה מלכותו ואלוהותו על כולם ויבנה לנו את בית המקדש שעכשיו הוא שפל למטה, ויפרע מעשיו הרשע שנקרא ראשון שרצה להוריד ולהנמיך ולבטל את האמונה ואת הביטחון בקדוש ברוך הוא. זאת אומרת, עם ישראל מצווה כל הזמן להתחזק באמונה, וככל שאדם מתחזק באמונה, ככל שהאדם הולך עם הקדוש ברוך הוא, הקדוש ברוך הוא, כן, הוא נותן כוח לצדיקים, נותן כוח לצדיקים על ידי זה שהקדוש ברוך הוא עושה מה שהם קובעים. איך אומרת הגמרא? הגמרא אומרת ככה, אמרו חז"ל במחילתא, משה הראה את החודש לעם ישראל ואמר להם, כזה אתם תהיו רואים ותקבעו לדורות. מה זה אומר? שהקדוש ברוך הוא נתן כוח לחכמים, לצדיקים, כן, שהם יקבעו את הזמנים. שכתוב, אלה מועדי השם אשר תקראו אותם מקרא קודש. מה פירוש? אתם צריכים לקרוא את המועדים, כן? ואם אתם לא תקראו, תגידו שזה הזמן של המועד, לא יהיה זמן למועד. כמו שהגמרא מספרת במסכת ראש השנה, היה רבן גמליאל הנשיא, והיה רבי יהושע
היה אחד הגדולים, החכמים הגדולים, הוא לא היה נשיא. והם רצו לקבוע את הזמנים, את החודשים. ורבן גמליאל קבע זמן מסוים, בא רבי יהושע קבע משהו אחר, זמן אחר. זה לא סתם לקבוע זמן, זה אם אני קובע שהיום למשל זה ראש השנה, עוד 10 ימים זה יום הכיפורים. אם אני קובע את זה בתאריך אחר, אז יום הכיפורים הוא יום אחר, או גם ב10 ימים אחרי כן זה יום אחר. זה משנה מאוד קובע. רבן גמליאל שמע שרבי יהושע קבע זמן אחר, גזר עליו, אני גוזר עליך שביום הכיפורים שאתה אומר שיצא יום הכיפורים לפי החשבון שלך, תבוא אליי עם מעות, עם הכסף שלך ועם המקל. זאת אומרת תחלל את היום. אומר לו תחלל את היום הכיפורים שאתה קבעת. ואתם יודעים מה עשה רבי יהושע? הוא עשה מה שרבן גמליאל אמר לו. ביום הכיפורים שלו הוא קם, לקח את המקל ואת המעות שלו והלך לרבן גמליאל. כשראה אותו רבן גמליאל נשק אותו על ראשו ואמר לו אתה רבי ותלמידי, רבי בחוכמה ותלמידי שעשית מה שאני אומר לך. ולמה עשה את זה רבי יהושע? למה הוא שמע? כי הוא ידע, אלה מועדי השם אשר תקראו אותם. אתם קוראים את המועדים. אתם קוראים את המועדים. חזק ואמץ. אתם קוראים את המועדים. אומרים חכמינו זיכרונם לברכה, שבאו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא ושאלו אותו, ריבונו של עולם, מתי ראש השנה? המלאכי השרת שואלים את הקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, מתי ראש השנה? אתם יודעים מה הוא אמר להם? הוא אמר להם, אותי אתם שואלים? אני ואתם נשאל את הבית דין של מטה. ככל שקובעים בבית דין של מטה, איך שהם קובעים, ככה למעלה קובעים. זה הכוח שהקדוש ברוך הוא נותן לחכמים. ובשמיים לא קובעים סתם דברים. כשיש דברים, אז קובעים, רואים בארץ איך קובעים אותם. תראו איך הדברים משפיעים בשמיים, דברים שבארץ נעשים איך משפיעים בשמיים. הגמרא מספרת על רבה במסכת חגיגה, על אחד החכמים שקראו לו רבה ברב שילה. הם היו פוגשים את אליהו הנביא כמו שאנחנו פוגשים אחד את השני. ככה הם היו רואים אחד את החכמים, היו כל כך גדולים וצדיקים וקדושים, שהיו רואים את אליהו הנביא פנים אל פנים. אז רבה בר שילה, הגמרא מספרת שם, שהוא הלך בדרך ופגש את אליהו הנביא. ושואל רבה בר שילה את אליהו הנביא, אומר לו, תגידי רב אליהו, מה עושה הקדוש ברוך הוא עכשיו? רוצה לדעת, מה עושה הקדוש ברוך הוא? בכל רגע ורגע, הוא אומר לו, עכשיו מה עושה הקדוש ברוך הוא? אומר לו אליהו הנביא, אומר לו הקדוש ברוך הוא יושב והחכמים מסביבו ואומר דברי הלכה מפי החכמים, והוא ממשיך ואומר לו אליהו הנביא, ולא אומר הלכה מפיו של רבי מאיר. אמר לו למה? למה רבי מאיר לא? מה הוא בעונש? אומר לו כן. אומר לו למה בעונש? אומר לו כי רבי מאיר למד תורה מאלישע אחר, מאלישע בן אבויה, שהוא כפר בכל התורה כולה, ולכן הקדוש ברוך הוא אומר תורה שנלמדה מאחד כזה לא לומדים, לא אומרים אותה. המשיך רב בר שילה ואומר לאליהו הנביא, נו אז מה אם הוא למד מאלישע אחר בן אבויה? אז מה? אז מה? רבי מאיר אגוז מצא, קליפתו זרק ותוכו אכל. אומר אדם שהולך בדרך ומוצא אגוז בבוץ, בוץ ממלוכלך בחוץ, אז מה הוא עושה? שובר, מוציא את הלכלוך, בפנים יש את הפרי המתוק. אומר לו רבי בר שילה לאליהו הנביא, זה מה שרבי מאיר עשה.
הוא למד מאדם בסדר, שלא בסדר, אבל חס ושלום הוא לא לקח את הדברים הרעים שלו. הוא הוציא את כל הדברים, את כל הקליפה, את כל הדברים משום זרק, מה שהוא לקח את הפרי הטעים מאלישע בן אבויה. אמר לו אליהו הנביא, חייך שעתה עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר תורה מפי רבי מאיר. עכשיו, מה קרה? מה קרה? רבא בר שלה, הוא שאל אותו בהתחלה שאלה, מה עושה הקדוש ברוך הוא? מה אמר לו? הוא אומר תורה מפי חכמים. הוא שאל אותו על רבי מאיר? הוא לא שאל אותו על רבי מאיר. אומר לו, אומר לך, מפי חכמים, תשתוק. מה אליהו הנביא הוסיף לבד? אבל מפי רבי מאיר הוא לא אמר. בשביל מה הוא הוסיף את זה? אז רבא בר שלה אומר, למה הוא הוסיף לי את זה? בשביל מה? אני לא שאלתי אותו על רבי מאיר, שמעתי אותו מה עושה הקדוש ברוך הוא, תגיד, אומר הלכה מפי החכמים. והוא אליהו הנביא אומר, לא, אומר מפי רבי מאיר, אני לא שאלתי אותך רבי מאיר, למה אמרת? אז רבא בר שלה אומר, חשבון פשוט. הוא אומר, אם הוא אמר לי ככה, סימן שהוא מצפה ממני שאני אתייחס לזה, ואני למד זכות הרבי מאיר. ואז לימד זכות הרבי מאיר, אמר, אגוז מצא, תוכו אכל, קליפתו זרק, ואז אומר לו אליהו הנביא, חייך עכשיו, אומר הקדוש ברוך הוא, תורה מרבי מאיר. מה? הקדוש ברוך הוא בשמיים חיכה שמישהו בארץ ילמד זכות, יגיד זכות על רבי מאיר. כי מה שעושים בארץ, מה שגוזרים בארץ, זה מה שעושים בשמיים, זה מה שגוזרים בשמיים. בגלל זה התחיל אז לומר, בשמיים הקדוש ברוך הוא גם תורה מפי רבי מאיר. אין גדלות מגדלות של תורה. אין חוכמה יותר מחוכמתה של תורה. איך כתוב? לא תסור מן הדבר אשר יגידו לך ימין ושמאל. אפילו יאמרו לך על ימין שהוא שמאל ועל שמאל שהוא ימין, אתה חייב ללכת ולנהוג כמותם. ואלה שמנסים לערער את הדברים, חס ושלום הם לא ינוקו. יקבלו את מה שמגיע להם. הקדוש ברוך הוא לא מוותר, חס ושלום, הקדוש ברוך הוא לא ותרן. ולכן צריך לדעת רק להתחזק באמונה, להתחזק ביראת שמיים, כי צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. היות ועכשיו זה גם ההילולה של רבא סאלי, אז נספר איזה משהו קטן שסיפר רבי אברהם אבוחצירא זיכרון צדיק וקדוש לברכה, שהוא שמע מהבבא סאלי. הוא אומר, מסופר ככה, באו פעם לפני רבנו יעקב אבוחצירא שני יהודים שהיה ביניהם ויכוח. אז הם באו לדין תורה אצל רבי יעקב אבוחצירא, ורבי יעקב שמע אותם ופסק את הדין. אמר, אתה חייב, אתה זכאי. יצאו שניהם מפני המת הרב. זה שהרב אמר לו אתה חייב, לא הסכים לקבל את הפסק. והוא, היהודי הזה שהיה חייב, הראש העיר איפה שהיו גרים, הוא היה חבר שלו טוב, כמו אח שלו, גוי. אמר, אני אלך אליו, אני אדבר איתו שילך לרב, ינסה להפוך את הפסק דין, שישנה אותו. באמת הלך אליו, דיבר איתו, ניסה שכנע אותו. המשל אומר לו, הראש העיר אומר לו, אתה יודע מה? אני הולך לרב לשנות את הפסק. טוב, מגיע המושל לרבי יעקב, אומר לו, כבודו, באו אליך שתי אנשים, זה וזה, חייבת אחד, זיקת אחד, תדע לך שהוא שחייבת אותו חבר שלי, הוא כמו אח שלי, אני מבקש ממך תהפוך את הפסק. הוא חשב שזה כמו הגויים, מה שרוצים עושים, או כמו בתי המשפט של היום, שאין דין ואין דיין. כל מי שרוצה את העוול הכי גדול הולך לבית המשפט של היום. הוא אומר, זה לא ככה, גדולי העולם, צדיקים, אין דבר כזה. התורה הקדושה היא מנחה את הדרך והיא הפסק היחיד והאחרון. אז הגוי הזה בא אליו לרבי יעקב, אמר לו, תשנה. לא תגיד לי, אתה נורמלי? התורה ככה מחייבת, זה חייב וזה זכאי, לא יעזור כלום. ניסה לדבר איתו, לשכנע אותו לזה, שום דבר. בקיצור, הגיעו ויכוחים ביניהם שכעסו אחד על השני. ואז רבי יעקב כעס עליו ואמר לו, אני גוזר שאתה לא תהיה מלך אף פעם. למה הוא אמר לו את זה? כי המלך של מרוקו
היה ממנים אותו מי שהיה ראש העיר של אותה עיר. מי שהיה ראש העיר, וממנים אותו למלך. אומר לו, אני גוזר עליך שלא תהיה מלך. אומר לו, אני לא מפחד מהגזירה שלך, הגוי אומר לו. אני כבר יש לי תעודה, אישור, שאחרי שהמלך ימות, אני מלך. אומר לו, בסדר. אומר לו, הגוי, תדע לך, אם אני אהיה מלך, אני הורג אותך, ההוצאה להורג הראשונה תהיה שלך. ואם אני לא, אם לא, אז אני מוריד את הכובע בפניך. אמר לו, בסדר, לך. סופר שהוא יצא ראש העיר מאת הרב, הלך לבית שלו. הוא מגיע ליד הבית, רואה קבוצה גדולה של אנשים, שרים, נכבדים, באו. אדוני, המלך מת, עכשיו אתה צריך לבוא איתנו לעיר המלוכה, אתה תהיה המלך. שמח שמחה גדולה. העלו אותו על מרכבות, על מרכבה, והולכים ושרים, ואותו יהודי שידע שעכשיו הוא המלך, הוא ידע מה שאמר, עכשיו זה, הלך עשה מסיבה, הנה עכשיו הוא מנצח, עכשיו ראש העיר יהרוג את הרב, הוא יהפוך את הפסק, והוא ירוויח. באו מיד לרבי יעקב, אמרו לו, רבי יעקב, תראה מה קרה, הנה ראש העיר מהם, לקחו אותו למלך, אמר להם, אל תדאגו. אני כבר גזרתי שהוא לא יהיה מלך. צדיק גוזר. אני גזרתי שלקחו אותו בקיצור, בתהלוכה, עד עיר המלוכה, הגיעו לעיר המלוכה, והבן אדם שזיקה אותו הרב, התחיל לפחד, הוא אמר עכשיו יהפכו את הכל, והוא שמח וזה, מפחד. בקיצור הגיעו ליד המלוכה, רואים במה גדולה, רוצים להעלות אותו למעלה לזק, מעלים אותו לבמה, והנה ויכוח יצא בין הקבוצות, באנשים שם, בבשרים וכל זה, זה אומר להם לא, הוא לא מתאים, וזה שני אומר לו זה מתאים, וזה, בקיצור ויכוחים, אלה שהתנגדו לו גברו, לקחו אותו וזרקו לבית הסוהר, והלכו ומינו מישהו אחר תחתיו. זה נקרא צדיק גוזר, והקדוש ברוך הוא מקיים. אמר להם הצדיק, הוא לא יהיה, הוא לא יהיה. לקחו אותו עד הפתח, עד הבאר לשתות מים, ולא יכול לשתות. עד לשים לו את הכתר על הראש ולא שמו לו. למה? כי הצדיק גזר. מי שהולך בדרך השם, מי שבוטח בקדוש ברוך הוא, לא יאונה לו כל רע. אנחנו רק צריכים להרגיל את עצמנו לביטחון. כל דבר ודבר שאנחנו הולכים לעשות, לומר בראש שלנו, מה שהקדוש ברוך הוא רוצה לעשות זה לטובה הוא עושה. ואם עשינו ככה או ככה, אסור להגיד חבל. אין חבל. זה רצון השם, הוא יודע לאיפה הוא מוליך אותנו. כשאדם הולך בדרך כזו, תמיד הוא מצליח. תמיד הוא לא נכשל אף פעם. תמיד טוב לו, לא רע לו אף פעם. לכן, כמו שאמרתי, רק להתחזק באמונה וביטחון בקדוש ברוך הוא, ולהרגיש שכל צעד ושעל שאנחנו עושים, זה הכל מאיתו יתברך, ואז יהיה רק טוב לנו ולכל עם ישראל. אמן.